Daj. No, tam to bylo na kraji. אני לא רואה מפה את הקו הישר, אבל אני מניח שאני רואה אותו והם כרגע על הקו. נראה שהן עוברות ממש באמצע השעה כמו שצריך. נראה עד עכשיו הפץ נראה טוב. עכשיו עדי צריכה לסובב אותה מסביבה כמה שיותר קרוב אליה, אבל עדיין שהם לא יעשו. How's she doing for time? Are you timing her? Mm-hmm. You timing her? No. כל הכבוד, אני מקווה שנשאר עוד מי. וסטאר יצא לדרך לפתוח שעונים. ננסה לעקוב אחריו במרחקים האלה, זה קשה. אם אתם רואים את הנקודה במרכז המגרש, זה הכלב ירד עכשיו רגע לבקע, הנה הוא עולה שוב פעם. אוקיי, הגיע לכבשים, נראה כמו אאוטר נקי. הייתה פקודה אחת קטנה לפני, אולי הוא יאבד על זה משהו, אבל בסך הכל אאוטרן מעולה. הכבשים מתחילות לרדת כלפי מטה. הנה אתם כבר רואים את השער. את השער הבא, את הפאץ' גייט. שימו לב כמה הכבשים פה קלות. קלות לא מקל לעבוד איתם, אלא מגיבות לכלבים מאוד בקלות. הכלבים צריכים להיות פה במרחק משמעותית יותר גדול מהכבשים ממה שאנחנו רגילים בארץ, מה שדרש קצת התאמות עם הכלבים. עדיין אנחנו רואים פה שליטה יפה של הכלב, קו ישר לתוך הפאץ' גייט. יפה, עברו את הפאץ' גייט יפה. שימו לב שהשדה הזה הוא גם שדה די מאתגר מבחינת התוואי שטח שלו. יש לנו קצת רצות בירידה, טיפה לקחו זווית, תכף נראה את סטארט. יפה מאוד, יופי של אישור.
אישור נוסף לתוך השער, מעולה. מעולה, זיגזג קטן כזה יכול לעלות בנקודה 2-3, אבל עדיין קלט השער ובסך הכל יפה מאוד. אנחנו רואים פה את טז מאוד מאוד מחויב לעבודה, צופה כל תנועה של הכבשים, מחזיק אותם, ונקווה שהפעם הם לא יברחו לו ויכנסו פנימה. יפה. אופ, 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 אופ. יפה, יופי של חסי, יופי של הצלה, יופי של הצלה, הם כמעט בפנים, מעולה. ונשאר לנו 2:40, זה מספיק לסינגל, אבל יובל יצטרך להזדרז. אוקיי, אז עכשיו מה שצריך זה להוציא רק כבשה אחת אדומה, הנה אחת מתנדבת, מעולה! סינגל נקי, והוא סיים בזמן, נשאר לו 2:00, איזה יופי.